כך זה נראה היום, קצת לפני השעה 3 בצהריים. מסעית עמוסה ככל הנראה באמצעי לחימה מותקפת מהאוויר בעומק לבנון, צפונית למעוז חיזבאללה בבעל בק, בעת נסיעה בכביש בוואדי אל ניירה. חיזבאללה המשיכו עם השיגורים לעבר ישראל, וגם הפעם פגעו במקומות רגישים. שיגור מדויק מלבנון, ככל הנראה של טיל נונטט, פוגע בבסיס הבקרה האווירית בהר מירון, בפעם הרביעית מתחילת המלחמה, בלי שנסראללה מבצע מאמץ במיוחד, מה שמדאיג מאוד את מערכת הביטחון, מה יקרה כשהוא כן יתאמץ. ובהמשך, מטח גדול לעבר כלל יישובי הצפון, על פי הערכות, עשרות שיגורים, בהם גם מירוטים מוצלחים, אין נפגעים. היקב נשרף. כל היקב נשרף. תינו תקפו בשורת יעדים בדרום לבנון, כך זה נראה. חמישה חודשים וחצי של קרב הגנה בלתי נגמר בצפון, ואין סיום באופק. מזירת לבנון לזירת סור. סמוך לשעה 2 בלילה, מזרח המדינה, מרחק של מאות קילומטרים מישראל, כלי טיס, ספק ישראלים, ספק אמריקנים, ואולי שילוב של שניהם, תוקפים במספר מוקדים סמוכים לגבול עם עיראק. ועוד מספר מוקדים סמוך לגבול בוצעו תקיפות נגד יעדי טרור, מה שנראה כמו תקיפה רחבה ומשמעותית ביחס למערכה שבין המלחמות, שלאחרונה יוצאת מהצללים הרבה יותר מבעבר, עם הצלחות מרובות, אבל גם פספוסים. עוד ישראל ומנגד חיזבאללה ואיראן עושים הכל כדי להתכונן אליה כראוי, המתיחות בצפון נשמרת, וכל גפור קטן שיזרק לחבית הנפץ הלא נכונה, יכול להוביל לפיצוץ המצב תוך רגעים ספורים.